יד שדה בראש חושב, המרכז הישראלי לפיתוח חשיבה והגשמה, שעובד במסגרות של בתי ספר, גני ילדים, מוסדות, חברות וארגונים, קייטנות כמובן, עיריות, מתנסים ומרכזים למחוננים ומצטיינים. כל התוכניות של בראש חושב ייחודיות, מקוריות, עם שיטה ייחודית שאנחנו פיתחנו במטרה להביא למידה חווייתית, להביא פיתוח מיומנויות חשיבה ופיתוח מיומנויות חברתיות, המון עניין של עבודה קבוצתית, שיתוף פעולה, עבודת צוות והנאה. מאוד מאוד חשוב לנו שהילדים ייהנו, כי רק כשנהנים לומדים. כלים שהם מקבלים שמשמשים אותם גם שנים קדימה. את עצמי, אני תמיד בקייטנות פה וממש ממש כיף לי. הרבה משחקים וכל פעם אני פוגשת משהו חדש וזה עולם ומלואו כל דבר. אני אוהב לשחק משחקי חשיבה כמו שחמט, סטרטגו, יום העשר, כל מיני. כי זה כיף, כי זה גורם למוח שלך לחשוב יותר, זה כיף גם לשחק עם חברים. אחר הצהריים אבא מתן אוסף את שוהם ואת אמיתי מהגן. האם אתם מוכנים אלופים ואלופות? לא שומע, האם אתם מוכנים אלופים? זו מחשבה, שזו פעילות מאוד מאוד מיוחדת שבעצם מנגישה את הפעילויות של בראש חושב לילדים מהצפון, מהדרום, מחוץ לארץ, מהקהילות היהודיות בחו"ל, דרך הזום. Magic Chess, סדרת אנימציה שבעצם אנחנו מייצאים לכל העולם, לכל ילדי העולם, שיהנו מהתכנים שלנו שהצליחו כבר כל כך בארץ ישראל. הפעילות שלנו מתאימה לכולם. אנחנו מזמינים כל ילד וילדה שרוצים לבוא וליהנות וללמוד המון דברים חדשים, להגיע אלינו. בכל הפעילויות של בראש חושב, אנחנו מאוד מאוד נשמח לפגוש אתכם, שתהפכו להיות חלק מהמשפחה שלנו. אני מבטיחה שאתם תהנו מאוד ותפגשו דברים שלא תפגשו בשום מקום אחר. בראש!